היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי. וואו, איך התגעגעתי אליכן. למי שככה לא מותקנת, אני הייתי בבידוד, אבל אני אספר על הכל באמת בוולוג הבא, בהרחבה, שתבינו מה קרה למי שככה לא עוקבת באינסטגרם. בזמן שהייתי בבידוד באמת הגיעו לי מלא מלא חבילות, אבל שתי חבילות שרציתי לעשות להן סרטון נפרד, זה באמת חבילות איפור מהאתר הפולני וממק. זה מוצרים שאני הזמנתי מהכסף שלי, לא קיבלתי או משהו כזה, זה לא ממומן. אז אני פשוט אתחיל מהאתר הפולני. האמת שאין לי את הקופסה עצמה, כי זה הגיע בקופסת קרטון ולא בקופסה שזה בדרך כלל מגיע מהאתר הפולני. מי שמזמינה משם מבינה, קופסה הסגולה הזו. אז כבר זרקתי את הקופסת קרטון ולקח לחבילה משהו כמו חודש וכמה ימים להגיע, שזה די הרבה בשביל האתר הפולני. אני מזמינה משם שנים, והכי הרבה שחיכיתי לחבילה זה אולי שבועיים. אני ידעתי שככה מאז הבלק פריידי יש הרבה בעיות, הקמנות מתלוננות שלוקח הרבה זמן להגיע, אבל כאילו הבלק פריידי מאחורינו, אני לא יודעת למה זה עדיין ככה, זה סופר מבאס, אבל החבילה סוף סוף פה ואני רוצה להראות לכם מה הזמנתי. המוצר הראשון זה המייקאפ של קטריס, ה-HD Liquid Coverage, מייקאפ שאני מאוד מאוד אוהבת. שלי פשוט נגמר, לקחתי גוון 0.30, זה הגוון הבהיר שלי לזמנים של עכשיו שאני לא שזופה, וגוון 0.40 אני לוקחת כשאני יותר שזופה בקיץ. אז זה המוצר הראשון. המוצר השני, הם הוציאו מייקאפ חדש שממש עניין אותי לנסות, כי באמת מהמייקאפ ההוא אני מאוד מאוד מרוצה, אז רציתי לנסות גם את המייקאפ החדש. מה שכן, לקחתי גוון 0.20, כאילו ברור לי שזה לא אותם גוונים בדיוק, אבל די הסתמכתי על זה שאם 0.30 זה הגוון שלי כרגע, 0.20 אמור להתאים לי, אבל הוא נראה ממש ממש כהה וקטמטם. כאילו תראו את ההבדלים ביניהם, זה נראה הרבה יותר כהה, אז אולי הוא יתאים לי רק בקיץ. עדיין לא ניסיתי ממש להשתמש בו, אז אני עוד לא יודעת איך הוא. אני כמובן אעדכן אתכם בהמשך אחרי שאני אנסה, אבל כן, אין לי מושג. המוצר הבא, קניתי פה מסכה, עדיין לא פתח. בואו נפתח אותה ביחד איתכן. רואות סגורה. טוב, זה אבקה. מה? אני הייתי בטוחה שזה אמור להיות מסכה שחורה כזו, אבל מסכה, לא יודעת, אני אקרא בהוראות, אולי זה צריך לערבב את זה עם מים או משהו? אוקיי, טוב, אני הייתי בטוחה שזה מסכת חמר, אבל זה מין אבקת חמר. אוקיי, פדיחה. כתוב פה שצריך להוסיף את החמר הזה למים או לשמן טבעי, ולהישאר, ולהשאיר את זה על האור עד שזה כאילו מתייבש כזה. אוקיי, זה כן מסכה, סבבה, מסכה בהרכבה אישית. לא חשבתי שזה ככה האמת, אבל יאללה, מגניב, ננסה. זה גם עלה ממש זול, והביקורות על זה היו טובות, כשאני אומרת זול באזור ה-15 שקלים. אבל ננסה, מה אכפת לי? זה חברה שלא נראה לי יש בארץ, זה לדוגמה מהחברות שבאמת יש רק אצלם באתר הפולני, קוראים לה נקומי. מישהי מכירה, כאילו מישהי מכירה את החברה, זה מעניין לשמוע, לא יודעת, סתם אמרתי, נזרום, נוסיף משהו שאני לא מכירה לסל. המוצר הבא, תראו, יש לי את הספוגית הזו שבאמת עבר זמנה של סיגמה, והיה תקופה שלא היה אותם במלאי באתר הפולני, ואז מצאתי את זה. האמת, זה נראה קצת שונה ממה שאני הזמנתי אז, הייתי בטוחה שזה כמו שהזמנתי, אבל אפשר לראות שזה, אני לא יודעת כאילו איך לקרוא את זה נכון, פרקט, לא יודעת, by Sigma Beauty. אז כאילו כמו איזה חברת בת או משהו, לא ידעתי שיש להם חברה כזו, אז זה כאילו by Sigma, אבל זה מוצרים יותר זולים. אז אני מקווה שהספוגית הזו באמת כמו הספוגית הקודמת שניסיתי, כי אני סופר מרוצה ממנה. כן, אבל לא בטוחה, אז הזמנתי כבר שתיים. אם מישהי מכירה כזה את החברה, אז תגידו לי, כי זה די מעניין האמת. עוד מוצר שהזמנתי גם מהחברה הזו, מברשת למייקאפ, שאני מתה לנסות, עוד לא פתחתי אפילו, כדי לפתוח ביחד איתכן. אאוץ'. טוב, זה נראה ככה. מרגישה סופר נעימה. וכן, ננסה אותה גם. עוד מוצר שכולכן מכירות, ליקוויד ליפסטיק של מייבילין, שעולה שם, 13 שקלים, משהו כזה לדעתי, אם אני זוכרת נכון. אז לקחתי גוון 65. כן, וזה מוצר שנראה לי כולכן מכירות, מלא בנות מזמינות משם, כאילו רק בשביל הליפסטיקים האלה. ואחרון חביב מהאתר הפולני,
אני התחלתי להשתמש באבן גואשה, אם אתן מכירות, עושה סופר נעים לאור, ורציתי להזמין איזשהו שמן שיהיה לי ככה במיוחד בשביל זה, קוראים לו שמן מרולה, הוא גם ממש לא יקר. השמן הזה, אני אקריא לכן, הוא מיוצר מפירות עץ המרולה שמקורו באפריקה, הוא עשיר בחומצות שומן חיוניות וויטמינים E ו-C, והוא נחשב לשמן יחסית קל שנספג מהר באור, שזה סופר חשוב, הוא לא משאיר תחושה כבדה או שמנונית על האור, שזה משהו שמאוד מאוד חשוב לי. כן, אז גם מלא מלא שמנים אפשר למצוא שם, וזו ההזמנה מאתר הפולני. עכשיו נעבור להזמנה שלי ממק. קודם כל, אני השגתי בשביל הקהילה שלי קוד קופון על כל האתר של מק, 10% הנחה, גם מה שבמבצע, גם מה שב-50%, יהיה לכן על זה עוד 10%. הקוד קופון זה לרמק. גילוי נאות, אני אמורה לקבל מהם שני מוצרים, זה עדיין לא הגיע, תמיד שזה שיתופי פעולה, זה לוקח זמן ובירוקרטיה ועניינים. אז שאלתי באינסטגרם את העוקבות, חלקכן כנראה, איזה מוצרים הן ממליצות לי לנסות, כי יש הרבה יותר משני מוצרים שבא לי לנסות. אז עשיתי הזמנה, אני מהכסף שלי, זה הגיע סופר מהר, הזמנתי את זה ביום שלישי בערב, וביום חמישי בבוקר זה כבר היה אצלי. קודם כל, בהזמנה מעל 300 מקבלים בושם של דונה קארן, 30 מיל במתנה, שזה סופר שווה, עדיין לא פתחתי אותו להריח. אז נתחיל מהמוצר הראשון שאתן רואות אותו פה עליי, האודם שלי. זה מהסדרה פאודר קיס, אני אראה לכם אותו מקרוב. הגוון שאני לקחתי זה מיי טווידי, גוון מושלם, ניודי, אפרסקי, מדהים. הוא היה ב-50% הנחה, על זה היה לי עוד את ה-10% שלי, מכות קופון, והוא יצא לי 44 שקלים, זה גודל מלא. מה שמאפיין בעצם את הסדרה הזו של הפאודר קיס זה שהוא נראה מט, אתן רואות כאילו שהוא נראה מט, אבל הוא לא מרגיש מט, הוא לא מתייבש על השפתיים, הוא מרגיש כמו שפתון רגיל, וזה משהו שאהבתי ממש ממש ממש. כי בין שפתונים שמתייבשים פעם הם מתאימים להיא, אבל לזאת הם לא מתאימים, עליה הם מתפוררים, עליה הם טובים, ואי אפשר כזה לקלוע, ופה הוא נותן לך מראה מט, אבל הוא לא מתייבש על השפתיים, הוא לא מתפורר, אז זה משהו שסופר התלהבתי ממנו. אני כאילו מרגישה שאני מכירה עולם חדש של איפור, אבל כן, מה אני אעשה? לא התנסיתי, וזה סופר מגניב לנסות. אגב, אם אתן קונות אודם שהוא לא במבצע, שפתון כזה במחיר מלא, רגיל, עם ההנחה שלי, אתן מקבלות עיפרון לשפתיים במתנה, ואתן בוחות את הגוון והכל, אז זה סופר שווה. אני האמת שכחתי מזה כשעשיתי את ההזמנה. זה להוסיף משהו כמו 40 שקלים, ומקבלים עיפרון לשפתיים, ואני מתה לפרונות, אתן יודעות את זה. אז אני פספסתי, אתן אל תפספסו. המוצר הבא שההמלצות עליו חזרו, בוא נגיד כל המלצה שנייה, אם לא יותר, זה היה על המוצר הזה. כן, וזה הפיקס פלאס, שאני בטוחה שכולכן ניסיתן, אני מרגיש לי קצת לא נעים שאני עדיין לא ניסיתי אותו. אגב, עדיין לא ניסיתי, הוא עדיין פה היה בקופסה. אבל אני לקחתי את הקלאסי, יש גם בכל מיני ניחוחות, אחרי זה הבנתי שעם האותיות הצבעוניות הוא יותר מומלץ, אבל אני לקחתי את הקלאסי, אני אתחיל ממנו אם אני אוהב, אני בטוחה שאני אוהב, אני פשוט אקנה עוד אחד או שאני אקנה אחרים ואני אנסה אחרים, אז גם אני מתה לנסות אותו. עוד מוצר שלקחתי שבדיוק נגמר לי זה ג'ל לגבות. ג'ל קלאסי, שקוף, אני האמת מעדיפה את השקופים, בדרך כלל אני פחות קולעת בצבעים של הצבעוניים, אז פשוט הלכתי על השקוף הקלאסי. אני איתו עכשיו, הוא מחזיק את הגבות בצורה מושלמת, אני כבר משתמשת בו כמה ימים, ואני סופר מרוצה. ואחרון חביב, תקשיבו לי טוב, תודה מכל הלב לכל מי שהמליצה לי על המוצר הזה, ואני אשים אותו עכשיו ביחד איתכן. סומק קרם של מק, אוקיי? אני לקחתי גוון גרנד, ואני אשים אותו ביחד איתכן, ואני כועסת שעד היום לא המלצתם לי על המוצר הזה, הוא פשוט מושלם, הוא נמרח כל כך בקלות, הוא חמתי, תראו, שמתי טיפ טיפה, וכבר כאילו אתן רואות את ההבדל, ועשיתי נגיעה. והוא מושלם, והוא עמיד, הוא מחזיק לי כל היום, גם כשיש לי יום סופר ארוך, הוא אשכרה מחזיק לי כל היום, ובעיניי הרבה יותר שווה מטינט, אני אוהבת לשים גם ככה קצת באף, הוא באמת עושה לי את המראה השרוף, אני לא יודעת כמה זה עובר עם הרינג הזה פה עליי, אבל במציאות הוא עושה מראה סופר שזוף כזה ויפה, ושמתי טיפ טיפה, אני לא רוצה להמיס ולבזבז ממנו, אבל תקשיבו, אני כל כך כל כך מרוצה מהמוצר הזה, בעיניי מי שמחפש
מחפשת את השיזוף הזה, המראה הטבעי, גם בלי מייקאפ, אגב, אפשר לשים אותו והוא מחזיק, ולדעתי הרבה יותר שווה מטינט. עם טינט יותר קשה לעבוד, את לא יודעת על איזה טינט טיפלי, אם הוא יהיה לך טוב, פחות טוב, אם הוא ירים לך את האיפור, לא ירים לך את האיפור, וזו אופציה מושלמת בעיניי. אני כאילו חורשת עליו כל יום, ויתרתי על הברונזר, ואני פשוט כל היום עם הצומק הזה, וזהו, זה כל האיפור שככה קניתי, כל האיפור וביוטי ועניינים. אני מזכירה לכם שיש לכם קוד קופון של 10% הנחה על כל האתר של מק, בהזנת קוד קופון לרה מק, אז תרכשו, תהנו, ואני אשמח שתכתבו לי על איזה מוצרים ממק הייתן ממליצות לי שככה לא רכשתי פה, ואולי אני אעשה עוד הזמנה, כי אני מרגישה שאני מתחילה להתאהב בחברה הזו. וזהו, אני ממש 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 מקווה שנהניתן מהסרטון. אם נהניתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!